שלום לכולם, והפעם מעקב אחרי צבי שנכנס לאזור עם הרבה צמחייה, מה שהופך את הגישוש ליותר מאתגר ויותר השערתי ספקולטיבי. בואו ננסה לראות איך זה הולך. כבר אני רואה כאן בעצם עוד עקבה, ואני מבין שהוא פנה ככה לצד הזה. מתקדם, יש כאן עוד עקבה. בעצם כאן נראה שיש כאן צומת דרכים, או לכיוון הזה או לכיוון הזה. נלך רגע לכיוון הזה, נראה שיש כאן קצת הפרעות של צמחייה שדרכו עליה. אני מסתכל קדימה, יש כאן מה שנראה קצת כמו שביל, ואולי סוג של מלכודת חול, שאם הוא עבר שמה אנחנו צריכים לראות את העקבות שלו. והנה, כאן יש עקבות, זה לא הכי ברור, אני אתקרב. כאן עוד עקבה. ראש קדימה. נסתכל ככה על האפשרויות שיכול ללכת בהם. יש כאן קצת עשבים רמוסים שיכולים להעיד על זה, אבל יכולים גם לעבור כאן עוד בעלי חיים. אנחנו נצטרך לוודא את העניין הזה. יש כאן עוד צומת, אני אבחר בצומת שיש בה שביל יותר ברור שהלכו בו, ונסה לוודא אם הצבי ימשיך לשם. קשה מאוד לראות משהו על הקרקע הזאת. כרגע אני לא מבחין בעוד עקבות. כאן יש כבר עקבות של חזיר בר, פחות מתאים לנו. אוקיי, יכול להיות שהצבי פנה למקום אחר. בואו נמשיך לאופציה החלופית, בעצם באזור הזה, שגם יש כאן עשבים רמוסים. והנה שוב יש לנו כאן אפשרות של פיצול לכאן ולכאן. נבדוק רגע את הצד הזה, והנה העקבה של הצבי שלנו. כאן עוד, ועכשיו קצת יותר קר, אנחנו רואים שהוא פונה לכאן, הולך עם השביל הזה, והמשך גששות. להתראות.